הכנסת חוזרת השבוע מפגרה עד ה-28 ביולי. 10 שבועות. מה על הפרק? הנה 2 דקות עם כל מה שחשוב על כנס הקיץ של הכנסת. המשימה של הקואליציה, לפלוח את חוק הגיוס. נתניהו כבר הודיע שהוא יקדם גרסה קודמת שגנץ יזם במהלך ממשלת השינוי. למה? בעיקר כדי להוריד את בגץ מהגב שלו. זה חוק שיכול להפיל את הקואליציה. הנה הלוז. ב-2 ביוני, דיון בבגץ הגיוס. 10 ביוני, הצבעה הראשונה במליאה על חוק, והוא עובר לוועדת חוץ וביטחון לדיונים. יו"ר הוועדה אדלשטיין כבר רמז שהוא לא יקדם את החוק בגרסה הזאת, אבל זה לא באמת משנה. רק לתת לבגץ תחושה שעובדים, ולשרוד עד הפגרה. מה לגבי אולטימטום של גנץ שהוא יעזוב את הממשלה ב-8 ביוני? נאלץ לפרוש מהממשלה. גם אם זה יקרה, לנתניהו עדיין יש 64 מנדטים. הלאה. אפשר כבר לשים על השולחן את זה שההפיכה שלכם חזרה? רק שהפעם, במקום הצעות חוק ממשלתיות, עושים את זה בדלת האחורית עם הצעות חוק פרטיות. יוזמות עצמאיות לגמרי של ח"כים מהספסלים האחוריים בליכוד, שבכלל בכלל לא יזמו אותן מלמעלה. חבר הכנסת דן אילוז מקדם הצעת חוק שתעביר את המחלקה לחקירות שוטרים לאחריות שר המשפטים. חברת הכנסת טלי גוטליב מקדמת חוק שיצמצם חסינות שופטים. וחבר הכנסת אושר שקלים מקדם חוק שיאסור על מפגינים לעמוד במרחק של פחות מ2 מטר משוטר. אבל ההשתנה האמיתית מהמקפצה מגיעה מחברת הכנסת לימור סון הר מלך. היא מקדמת חוק שיעביר התנחלויות לרשות לפיתוח הנגב והגליל, כדי שיוכלו לקבל תקציבים שמיועדים לנגב. 7 חודשים אחרי שהגדודים היו בחווארה במקום בעוטף עזה, גם התקציבים יהיו. ואז עוד פגרה, 3 חודשים עד ה-27 באוקטובר. כן, ביום השנה ל-7 באוקטובר הם הולכים להיות בחופש. אבל הם לא חמים על הפגרה הזאת רק בשביל להתפנן בחול. הם חייבים אותה כי הרבה יותר קשה להפיל ממשלה בפגרה. בחודשים הקרובים הם הולכים לזרוק עלינו ספין אחרי ספין, ואנחנו צריכים לשמור את העיניים על הכדור. ההפיכה חזרה בפול ספיד, נתניהו יעשה הכל כדי להחזיק בכיסא שלו עוד יום, הם הולכים לנסות לנצל את הייאוש והשיתוק שלנו כדי לרסק את הדמוקרטיה בלי התנגדות. זה כל מה שחשוב. כבר הוכחנו שאנחנו יודעים להדוף אותם בידיים, המספרים אצלנו. השבוע גם אנחנו צריכים לחזור מפגרה ולהסתער על העתיד שלנו יחד.